אמרתי לא בהתחלה שאדם מכוון לרצון השם, או שהוא בוחר מה הוא רוצה לעשות עם היכולות שלו. כן. האמת שזה קצת קשור גם לתקופה שלפני האוניברסיטה, כשבוחרים מקצוע. זה מאוחר מדי עכשיו כבר, זהו, זה כבר התחיל, זהו. יש כאלה שהם כבר בסוף, רק תתחיל לפתוח את הנושא הזה עכשיו. אני עלי מרגיש פשוט שזה בא לידי ביטוי בהרבה מקומות בחיים, שאתה מרגיש סתירה ברצון השם או ברצון של המציאות, כשיש לך יכולות מסוימות, ומצד שני יש לך דווקא רצונות אחרים שלא בהכרח מתחברים עם הרצונות. עם היכולות. עם הרשי הרצונות לא מתחברים עם היכולות. אני אומר בזהירות, אבל נראה לי שהיכולות זה הדבר הכי חשוב. היכולות באמת אובייקטיביות זה הדבר הכי חשוב. כי זה מה שהקדוש ברוך הוא נתן לך. רצונות זה ערכים. וערכים אפשר להגשים אותם ולממש אותם בכל מיני מקומות. אבל אדם שבוגד ביכולות שלו, אז בעצם הוא... אני חושב שהוא טועה, הוא טועה טעות מרה, טעות הרבה יותר טרגית. כי רצונות טובים אפשר לממש בכל מיני מקומות. אבל יכולות, אם אין לך יכולת בתחום מסוים, אז אתה תיקשל שם. אז עם כל הרצון הטוב, אז תיקשל. אז זה לא טוב. אז זה לא מביא שם תועלת, לא מביא ברכה, אז שמה אתה נכנס לשם? יש אדם שהוא רוצה להיות מורה. יש לו רצון אדיר לחנך את הדור החדש ואת הנוער. באמת, יש כל אידיאליסט אמיתי, באמת רוצה לחנך את כולם לתורה ויראת שמיים. התלמידים עושים לנו קרקס. הוא לא מצליח להחזיק 5 דקות כיתה, אין סיכוי. זה פשוט כזה נשמה, איש כזה נעים וטוב, רך כקנה, ענב שכהילה לזקן, מוחקים אותו. אז מה אתה רוצה עכשיו? בשביל מה הוא יעשה בכיתה? זה בחבל, חבל עליו, חבל לכיתה. זה בזבוז זמן, בזבוז כסף, משאבים. התלמידים לא לומדים. ילד שלה היה שנה שלמה אצל רב מלמד. צדיק. יש דבר ישראל שהתחילו לצורך להנגר בכישרון, ומוכרים את הדרך ישראל. נכון, גדולי ישראל זה לא שאלה של כישרון. אנחנו מדברים על מקצוע עכשיו. גדולי ישראל זה לא מקצוע. גדולי ישראל אנשים שמתבטלים ועמלים להבין את רצון השם. אז בתורה זה משהו באמת מיוחד שאדם מאוד מאוד רוצה, יש לו מתנה משמיים. אנחנו מדברים כרגע על מקצוע. הוראה זה מקצוע. יש הרבה גדולי ישראל שהם מורים גרועים. מותר להגיד את זה, יש גדולי ישראל שהם לא יודעים להיות מורים. מורים גרועים מאוד אפילו. הם גדולי ישראל, זה לא קשור. להיות מהנדס זה מקצוע, להיות, לא יודע מה, מכונאי זה מקצוע, זה מקצועות, רופא זה מקצוע. אתה צריך לראות שיש לך את היכולות האלה. והפוך, אם יש לך את היכולות ואתה לא מביא אותם די ביטוי, זה ממש, ממש לא בסדר. כן. אם למשל... אבל זה לא פייר השאלה הזאת, כי יש אנשים פה כבר שהם בשנה שלישית, או רביעית אפילו. אפשר לעשות הסבא, לא? הסבא זה בליל הסדר, זה לא ברור לך, זה... כן. למשל אדם ש... הקדוש ברוך הוא בירך אותו ביכולות אינטלקטואליות גבוהות. כן. הוא צריך להיות באמת... כן. הוא מכונן מהכל. כן. והאבים שלו מלמדים אותו, שלחו לו מורים פרטיים מהכל מגיל קטן, אבל הוא לא במקום הזה. ולמשל, משהו הכי מתחבר לציון, והוא באמת בינוני בזה. הוא מחובר למקום האומנותי הזה. אבל יש לו כישרון אומנותי. אז שיעשה את זה בשעות הפנאי, תחביב לצלם, למה? בסדר. אז שיחנוק את עצמו. למה יחנוק? אמרתי שיהיה תחביב, יעשה כל שבוע שעתיים צילומים. נחמד, למה? צלם. יש, אתה, מה אתה לומד? פיזיקה באוניברסיטה? אז נגיד שאתה לומד פיזיקה. אז נגיד, יש לך פרופסור לפיזיקה גאון, בסדר? פרופסור לפיזיקה גאון, שהתחביב שלו זה לכתוב פרחים. הוא מאוד אוהב לכתוב פרחים. מה? לא, לא מוגנים. לא מוגנים. הוא אוהב להסתובב, לכתוב פרחים, הוא מת על זה. ולצוד פרפרים. הוא אוהב את זה מאוד, זה מלא אותו. וזה מה שעושה כל היום.
אמרתי, אתה דפוק, אתה פרופסור לפיזיקה. אתה יכול להמציא מכשירים, לא, אין לי מושג מה עושים בפיזיקה. אתה תופס פרפרים כל היום, הוא כותב פרחים. זה לא הגיוני, הקדוש ברוך הוא חנן אותך במשהו. כן, טוב לי, זה כיף לי, אני נהנה. אני נהנה. מה זה קשור? בסדר, אז שפעם בשבוע תכתוב פרחים, זה לא הגיוני. הקדוש ברוך הוא נתן לך כישרונות ויכולות. תביא ברכה לעולם. תשתכלל, תתמקצע, מה אתה כותב פרחים? כן. מה רב אתם יודעת לך שכישרון הוא... ואני לא נותן לך לדבר, כי נשמע כאילו, הכישרון שלך מוביל אותך למקום אחד. לא. אתה מידע, אם היה הולך לכתוב פרחים וזה, הוא היה עושה מחקר בוטני. אז זאת השאלה שלי. זאת השאלה. אוקיי, בסדר. הכישרון שלו, הרצון שלו. הבנת מה אני מתכוון. זאת אומרת שהכישרון בא לידי ביטוי. בסדר, זה יבוא בצורה שונה. אנחנו לא ראש קשה, אבל יש לו כישרון, צריך להתממש. אבל אם הוא לא, הוא רק כותב פרחים והוא לא עושה שום מחקרים ושום כלום. כלום. כמו ילד קטן שאוסף עטיפות של מסטיק, אז הוא אוסף פרחים. ולא עושה עם זה שום דבר. אבל באמת האדם כל מיני סוגי כישרונות, ובדרך כלל כשהוא ישפיע בכישרון אחד שלו, נכון. הוא יוותר על האחר. תמיד. אז הוא צריך לראות מה הכישרון יותר מרכזי, יותר עיקרי, שהוא מצליח בו, שהוא טוב בו, שהוא באמת זה, ולראות שסך הכל הוא אשר הולך לו שם טוב. בסדר, זה קשה, אני מסכים שיש אנשים עם כמה כישרונות קשה להכריע, ברוך השם. אבל העיקר שזה הדילמות שלנו, בסדר? שהדילמות שלנו הן בין דברים שיש לנו יכולות בהם. בין, אתה אומר שכשיש לי שני כישרונות, ושניהם טובים, ושניהם בעלי ערך, אז פה יש מקום לרצון. בסדר גמור. אמרתי, השיקול הראשון בעיניי זה היכולות אובייקטיביות. אתה אומר שבתוך עולם היכולות אובייקטיביות, עכשיו נכנס שיקול שתיים. הפוך, הפוך, כמעט בכל כישרון תבטא את הרצונות, הייתי אומר. כן, אתה חושב שאפשר לבטא בכל דבר שתרצה את הכישרונות? לא ב-100%, אבל אם אתה, כאילו, אם יש לך... אני אצפר לך, יש לי שכן. אחרי שהוא השתחרר מהצבא, הוא למד קצת בבוגרי הצבא, הלך ללמוד משפטים, סתם בשביל התואר, ואז הוא החליט שחלום חייו זה להיות בשירות הביטחון הכללי. שזה הדבר הכי חשוב, כלומר, אני, הוא אדם מאוד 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 שכלי, מאוד חכם. מאוד מאוד חכם. אז הוא אמר, זה אני צריך, יש לי כיסא, אני צריך לתרום אותו לביטחון המדינה. הוא אדם ציוני, אידיאליסט. תרום אותו לביטחון המדינה, והוא ממש רצה מאוד מאוד לתרום לביטחון המדינה, מאוד. והלך לשירות הביטחון הכלי, הם העיפו אותו, הם נפנפו אותו תוך שנייה. אתה יודע למה נפנפו אותו? כי הוא אדם טוב. יש לו לב טוב, פשוט בגלל זה. אני שאלתי, ביררתי, אמרו לי, הוא שמר בחור טוב. זה הבעיה שלו, שהוא ממש בחור מאוד מאוד טוב, אדם מאוד טוב. אנחנו לא צריכים אנשים טובים. טובים מתכוון לומר כאלה, אתה יודע, נחמדים וטובים, זה לא עוזר לנו. צריכים אנשים רעים. רעים, זאת אומרת, אנשים אידיאליסטים, אבל שהם טיפוסים שיודעים להיות קשוחים ומנובלים ותחמנים, טיפוסים שזה מה שאנחנו צריכים. הוא נחמד, אין מה לעשות עם אנשים נחמדים כאלה. הוא רצה מאוד, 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 אני אומר לך, ממש, הוא היה מתוסכל מזה, ממש, הוא ניסה עוד פעם ועוד פעם. אבל אתה לא מתאים, אין לך את הכישורים. לא, הוא יכול להיות. זה כל כך רחב. יכול להיות, אבל הוא לא, הוא לא, הוא רצה, אז מה, יש לו תחום מגע אנושי חזק. לא מגע אנושי, מאוד חזק עם אנשים, הצד המגע אנושי. אתה יודע מה הוא עושה היום? הוא מנהל בית ספר בעיירת פיתוח. הוא עושה כל יום מאלי לצפון, בעיירת פיתוח צפונית, שעתיים, כל יום, בבוקר, בחמש בבוקר, נוסע לעיירת פיתוח בצפון, ומנהל בית ספר בעיירת פיתוח. והוא מאושר, הוא עובד כמו חמור, הוא עובד קשה. הוא גאון, יש לו IQ, אני אומר לך, הפסיכומטר שלו היה בשמיים, הוא מנהל בית ספר, הוא מאושר. כי
הוא רוצה את זה, כן? אבל הוא בעצם כל היכולות שלו, יש לו יכולות תקשורת עם אנשים, יש לו יכולת ניתוח, ניהול, כל מיני יכולות, הן באות לידי ביטוי שלו. ויש לו לב זהב. ובסוף, בארץ פיתוח, יותר חשוב שהמנהל יהיה עם לב זהב. מאשר תחמן, כי אתם מספיק יש שם. הוא אומר לי, אני מחפש ילד אחד בבית ספר שהוא פשוט ילד רגיל, נורמלי, אין לי אחד כזה. כל אחד, אבא שלו ככה, אמא שלו ככה, כל אחד יש איזה סיפור של איזה... הוא יש לו לב זהב. כן. יש אינדיקציה לבירור, האם אני בדרך הנכונה, האם אני... כן, אתה מקבל פידבקים מהסביבה שאתה מצליח. זה הכי טוב, פידבקים. הציונים שלך, התגובות שלך, אתה עושה משהו והלקוחות מרוצים, אתה מקבל פידבקים מהסביבה. זאת אומרת, שמע, אתה מרוצים לך, אתה עובד טוב. מצוין, חוות דעת טובות יש עליך, מעולה. אין יותר טוב מזה. אם הבן אדם מאושר וגם טוב? נפלא. אבל יש אדם שמאושר בליצוד פרפרים, אז מה? איזה פרפרים? מוצא ג'וקים בכלל. מאושר הדגג, עושה להם, ממיין את כל הג'וקים, מה זה גם? אז מה עם המאושר? הפידבקים של הסביבה ממש רעים, כל מסתכלים, אבל זה משוגע. תתעורר. תפארת לו מן האדם, אומר רבי יהודה הנשיא. החברה אומרת, תשמע, קבל פידבקים חיוביים. אתה טוב. מרוצים מהעבודה שלך, מרוצים מהיצירה שלך, מהעשים שלך. יש לך, אתה טוב, אתה מצליח, מעולה, טוב מאוד. חשוב מאוד הפידבקים, התגובות שאנחנו מקבלים. חשוב מאוד. ציונים, לא מובן התחרותי של ציונים. בתור משהו שמראה לך, אתה רואה, אתה מקבל מדע, אתה רואה שאתה טוב בזה. כן, אבל זה תלוי מקצוע. נכון. מקצוע ש... נכון. אם מישהו מוציא שם 90 ועד אז... אבל בגדול, אתה רואה שהוא מצליח, שהוא עושה את העבודה ואנשים מרוצים מהעבודה שלו, המעסיק, השותפים שלו לעבודה, הלקוחות, לא משנה איך. המערכת, מי שהסביבה, משדרת לו, מרוצים. מעולה. הוא עושה את רצון השם.